שהיה עוונות גרמו שהשכינה הסתלקה. אפשר לסיים בדבר טוב, רבי אליהו איתמרי עליו השלום. זה רבי אליהו מאזמיר, זכותו תגן עלינו. יש לו למעלה מ-60 ספר כתב. אחד מהם מעיד צדקה. הוא כותב צדקה באטבש, יצא צדקה. מוישה, אתה פה? תעשה צדיק, א' מתחלף עם ת', נכון? ב' עם שין, ג' עם רש, ד' עם קוף. אז צדקה, ד' קוף, אחר כך ה' צדיק. צדיק, תחליף אותו, יהיה ה'. ד' תחליף אותו, יהיה קוף. אחר כך מה יש לי עוד פעם? קוף, תחליף אותו, יהיה ה'. וה' תחליף אותו, יהיה צדיק. יישאר אותיות צדקה. אתה מחליף צדקה באטבש, ואומר נשאר אותיות צדקה. מה הרמז? אומר צדקה אף פעם לא נגמרת. אתה נותן, יחזור לך בחזרה. אומר, זה סוד שהגמרא אומרת, יותר משבעל הבית עושה עם אני עושה עם בעל הבית. זאת אומרת, בגלל זה הקדוש ברוך הוא שומר אותך. אומר, לכן נזהר בצדקה, בפרט ביום התענית, ואז הקדוש ברוך הוא ישמור אותנו, ויהפוך לנו את הימים האלה, ימי ששון ושמחה, והאמת והשלום, אהבו, חזקו ואמצו, ויהפך היום הזה ליום טוב.